לא יודע, שמת בפייסבוק אז יש כאלה שחושבים, אנחנו מדברים עכשיו על דבר שנקרא תורת ההיפוכים. זה מושג חדש, מוצא פה בתאריך הזה תורת ההיפוכים. עכשיו, יש אנשים שחושבים שלכל דבר יש היפוך. נכון? אני הכרתי מישהו שהוא פתח בפייסבוק קבוצה, קוראים לה הפוך על הפוך, שכל דבר זה זה, אומר בוא תביא את ההיפוך. נכון? עכשיו, הדבר הזה גרם אנשים קצת להשתגע. לדבר. כן. עכשיו, אני שאלתי שאלה. האם באמת לכל דבר יש היפוך? זה כבר הגיע למצב שאנשים אומרים משהו ואומרים מה ההיפוך? קודם כל, שאתה אומר באמת, למה אתה מתכוון? למה שאתה חושב שאני מתכוון. אם אני למה שאתה, אני חושב שאני מתכוון. אתה מכיר את המילה הזאת אמת, ידעו לך משהו על המילה? אז אני מתכוון למה שאתה חושב עליה. בהקשר שאני אומר, כי באמת יש היפוך. תראה. אני אסביר לך אתכם. מי שהיא בקבוצה שאלה, אוקיי. אני אמרתי שאם אתה רוצה את זה זה טוב, ואם אתה לא רוצה את זה זה רע. אוקיי. והיא אמרה מה ההיפוך של זה. אבל היא כבר הסתכלת לי לומר, מה ההיפוך? מה ההיפוך? עכשיו, מה היא בעצם מצפה? היא מצפה, היא כאילו מנסה למצוא היפוך למה שהסברתי. לא, היא מנסה למצוא היפוך. אני הסברתי שאם אתה רוצה זה טוב, אם אתה לא רוצה זה רע. והיא אומרת, מה ההיפוך של זה? זאת אומרת, היא מנסה לא לאחז גם ברעיון הזה. נכון. ומה רע בזה? חכה, מי אמר שרה? חכה. עכשיו, אז אני טוען לדוגמה שלזה אין היפוך. אם אתה רוצה זה טוב, ואם אתה לא רוצה את זה זה רע, ואין לזה היפוך. אתה מבין מה אני אומר? אני מבין. מה אתה מבין? אני חושב שיש גם לזה היפוך. היפוך למה? למה שאמרת. שמה? שאם אתה רוצה... אני מנסה לומר שלא לכל דבר יש היפוך. יש דברים, דברים אפילו, לא האמת המוחלטת. יש דברים שאין להם היפוך. כאילו זה לא נכון לחשוב שלכל דבר יש הפך. קודם כל אני חושב ש... קודם כל זה גם נכון. אבל גם לזה יש היפוך. לא גם נכון. תקשיב, אתם מבינים מה אני מנסה לומר? בקבוצה שאלו שאלה. אני אמרתי שלהגיד שאם אתה רוצה משהו זה טוב, אם אתה רוצה את זה זה טוב, אם אתה לא רוצה את זה זה רע לך, מאוד פשוט. עכשיו מישהו אומר, מה ההיפוך? כאילו מנסים להגיד, דוגמה, נגיד, השולחן הזה יפה, מה ההיפוך שלו? השולחן מכוער. כן. נגיד, צריך ללכת לעבוד, מה ההיפוך? לא צריך ללכת לעבוד. יש חיים אחרי המוות, אין חיים אחרי המוות, אוקיי, היפוכים דבר, היפוכו, שמישהו אומר לך משהו, מה היפוך, מה היפוך, מה היפוך. אבל כשאני אומר, נגיד, אם אתה רוצה את זה לטוב, אם אתה לא רוצה את זה לרע, ואם אתה לא רוצה את זה זה רע, שואלים, מה היפוך? מה זאת אומרת, מה היפוך? מי ששאל, מנסה להגיע להבנה, שאומרת שיכול להיות שאתה רוצה את זה וזה רע, ואתה לא רוצה את זה, וזה טוב. נכון. עכשיו, עכשיו, עכשיו. זה לא יכול להיות, אין דבר כזה במציאות. קודם כל זה כן יכול להיות. בדיוק, על זה אני מתווכח איתך, לא מסכים איתך. אוקיי. לא מסכים איתך, בדיוק. זאת אומרת, קודם כל זה כן יכול להיות, סטופ, לא נכון. לא, לא כל דבר יכול להיות. ניסו להסביר לך את זה בקבוצה באינטרנט, אמרו לך זה פוטנציאל, אבל אני אומר לך שאפילו זה לא פוטנציאל, אין פוטנציאל כזה. אם שאתה אומר לי קודם כל זה כן יכול להיות, לא נכון. לא, אני לא אמרתי זה כן יכול להיות, אבל כמו שזה כן יכול להיות, זה גם לא יכול להיות. לא, יש דברים שהם ככה ואין להם היפוך. בסדר, זה עצמו היפוך של משהו. אתה לא מבין, אתה לא מבין מה אני מנסה לומר. אז מה אתה מנסה לומר? עכשיו אני אומר כזה דבר, עכשיו תתרכזו טוב טוב, תתרכזו טוב. בן אדם נגיד, אני שואל אותו מה שלומך, נגיד הוא אומר 50% טוב, 50% רע. עכשיו, מה שהוא רוצה בחיים שלו זה טוב, מה שהוא לא רוצה בחיים שלו זה רע. אין אפשרות שמה שהוא רוצה זה רע עבורו, ושמה שהוא לא רוצה זה טוב, ושמה שהוא לא רוצה זה טוב עבורו. אין דבר כזה. זה חד ערכי. אין אפשרות שאתה גם רוצה את זה, וגם רע לך מהצד שאתה רוצה את זה. יכול להיות שאתה רוצה את זה, ורע לך מזה מהצד שאתה לא רוצה את זה. אולי זה מצד הגדרה כזה. טוב, יכול להיות שאתה רוצה משהו, וזה, נגיד, אתה רוצה לעבוד, ורע לך, כי אתה רוצה את המשכורת ולא את העבודה. אבל מהצד שאתה רוצה את זה, זה לא יכול להיות רע, זה יכול להיות רק טוב. זה לא גם, רק טוב. ומהצד שאתה לא רוצה את זה, זה רק רע. עכשיו, והרעיון הזה, הרעיון שאומר
שאם אתה רוצה את זה זה טוב, ואם אתה לא רוצה את זה זה רע, הרעיון הזה הוא אחד מהרבה רעיונות נוספים שאין להם היפוך. זאת אומרת, אין איזה רעיון הפוך שהוא נכון באותו מידה. אין אז אתה מדבר על הכי... אני קודם כל לא מסכים לך. מה? אני לא מסכים, זה עדיין. אז איפה, מה אתה חושב? אני חושב שקודם כל, עצם זה שאתה... עצם זה שבן אדם... תעצור, אתה לא מסכים איתי שמה. מה אני אמרתי, ולמה אתה לא מסכים? על מה שדיברת, על הקטע של הרעיון הזה, אני... לרעיון הזה שלו, אם אתה רוצה משהו... האם אתה חושב שלרעיון הזה יש היפוך? כן. מה ההיפוך של הרעיון? מה אתה חושב? מדהים, מה ההיפוך? אם אתה רוצה משהו, זה גורם לך לרע. אתה רוצה משהו, ויש לך אותו, ואף על פי כן זה גורם לך לרע. שים לב שזה לא ההיפוך. אתה אמרת, אף על פי כן זה גורם לך לרע. אבל זה גורם לך לרע מהצד שאתה לא רוצה אותו. לא מהצד שאתה רוצה אותו, מהצד שאתה רוצה אותו הוא לא עושה לך רע. בסדר, כי זה חלק מההגדרה אולי בגלל זה. כאילו, הטוב זה שאתה רוצה משהו. אולי בגלל שזאת ההגדרה של הטוב. קודם כל, אתה מבין שאין לזה היפוך. זה לא נכון לחשוב, אה? אם אתה רוצה משהו ואתה משיג אותו או שאתה לא משיג אותו? לא, נגיד שאתה רוצה משהו, לא, שיש לך אותו. נגיד עכשיו יש פה קיר, אתה רוצה שיהיה פה קיר? אם אתה רוצה שיהיה פה קיר, זה אומר שטוב לך שיש פה קיר. אם אתה לא רוצה שיהיה פה קיר, אז רע לך שיש פה קיר. אם אתה רוצה את זה, זה טוב. אם אתה לא רוצה את זה, זה רע. אבל הטוב הוא יחסי, ביחס למה? כשאתה אומר שאתה רוצה משהו, זה ביחס למשהו מסוים. אני רוצה שיהיה פה קיר, זה טוב, ביחס למשהו מסוים. אם אני רוצה שיהיה פה קיר... לא, ביחס לזה שאני רוצה אותו, זה טוב. רוצה פירושו טוב, לא רוצה פירושו רע. אבל זה הגדרה? לא, רוצה זה לא פירושו טוב. רוצה משהו והוא מתממש, זה טוב. כן, כן, כן. Okay. רוצה ויש אותו זה טוב, רוצה ואין אותו זה רע. רוצה, לא רוצה מה שזה רע. למרות שאני חושב שגם כשאתה רוצה משהו... מה שאני מנסה לומר, אני מנסה להסביר, להעביר פה מסר. הם חיפשו היפוך. עכשיו, אני אומר, לא לכל דבר יש היפוך. לא רק לאמת המוחלטת אין היפוך. יש הרבה דברים שאין להם היפוך. אף על פי כן הם לא מוחלטים. עכשיו, מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? זאת אומרת, צריך להגיד כזה דבר. יש דברים שהם נכונים מצד ההגדרה שלהם. זאת אומרת... אבל זה ההגדרה של הטוב, אבל בגלל זה אולי אין איזה היפוך. נכון. זה מה שאני מסלם אמר, ומי ששאל את זה לא יבין את זה. יש דברים שהם נכונים מצד ההגדרה שלהם. זאת אומרת, ההגדרה של טוב פירושו דבר שאתה רוצה אותו. ההגדרה של רע זה דבר שאתה לא רוצה אותו. ולכן לא שייך טוב שאתה לא רוצה אותו, או רע שאתה כן רוצה אותו. כי זה נכון מצד ההגדרה. נכון. עכשיו, מה שאני מנסה לומר, שבשכל לא לכל דבר יש היפוך. כי יש דברים שבשכל, במסגרת השכל, אתה לא יכול להפוך אותם, כי מצד הגדרתם הם ככה. נגיד, או שזה יש, או שזה אין. או שיש לך רצון לדבר וטוב לך ממנו, או שאין לך רצון לדבר ורע לך ממנו. אני אסביר לך משהו. בוא נסביר לך איך זה עובד. אותו אחד ששאל את זה בקבוצה, הוא שאל את עצמו, האם באמת כשאני רוצה דבר זה רע, כשאני לא רוצה דבר זה רע וכשאני רוצה אותו זה טוב, האם באמת זאת אמת? עכשיו, למה הוא שאל את זה? למה אותו אחד שאל את השאלה? כי הוא בעצם אומר, מה באמת בסוף זה לא משנה, זה משנה רק אם אני רוצה את זה או לא, מה באמת זה הדבר? באמת בזה הכל תלוי אם אני רוצה או לא רוצה, באמת. עכשיו, לכן ניסו למצוא היפוך, להגיד לא, לא נכון, יכול להיות שאני ארצה את זה, ועדיין יהיה לי רע, או יכול להיות שאני לא ארצה את זה, ויהיה לי טוב. כאילו, בן אדם פגש את אלוהים. מה זה אומר אלוהים? פגש ערך, אידיאל, שהוא מנסה להצמד אליו. אם אני רוצה את זה טוב, אם אני לא רוצה את זה, הוא אומר, רגע, באמת אם אני רוצה את זה טוב, אם אני לא רוצה את זה רע, באמת בזה תלוי הטוב והרע? וישר רץ על הקבוצה, מה ההיפוך? תביאו לי שכל שינסה להסביר שלמרות שאני רוצה את זה יכול להיות רע, ולמרות שאני לא רוצה את זה יכול להיות טוב. תשובה, אין לזה היפוך. רוצה את זה זה טוב, לא רוצה את זה זה רע. אין לזה אפשרות להפוך את זה. אני חושב שמה שאתה אומר זה כאילו מצד, לפי מה שאני מבין, כאילו זה מצד ההגדרה, טוב שווה ככה, זה טוב שווה זה. זה ההגדרה שזה בעצם תחליט. אם תבדוק מה זה טוב, נגיד, טייבל שווה שולחן. האם יכול להיות שטייבל לא שווה שולחן? לא, כי טייבל זה שולחן, זה אותו דבר. כן. עכשיו, זאת אומרת, אם תבדוק מה זה רוצה, זה טוב. מה זה טוב, זה רוצה, זה אותו דבר. אם נתחיל להתעסק בסיבות, אז נתחיל להפוך. אז יש מקום להפוך. אם אנחנו מסתכלים על שני אלמנטים נפרדים, שני דברים נפרדים, נגיד, זה הסיבה של זה. סיבה ותוצאה. זאת אומרת, הסיבה הזאת יכולה להוביל לתוצאה הזאת,
הסיבה הזאת יכולה להוביל לתוצאה אחרת. כן. אוקיי? ואתה יכול להגיד גם הפוך, נגיד, התוצאה הזאת נבע מסיבה כזאת, התוצאה הזאת נבע מסיבה אחרת. אוקיי? אבל יש דברים שהם הדבר עצמו. אתה לא יכול את הדבר עצמו להגיד שהוא דבר מיפוחו. עכשיו, זאת אומרת עוד פעם, כשהם מנסים להפוך משהו, צריך לבדוק מה המשהו הזה, האם המשהו הזה הוא פירוש, אז אנחנו יכולים להפוך אותו, או שהדבר הזה הוא, או שאנחנו מנסים להפוך את הדבר עצמו, שהוא יש לי דבר מיפוחו פה זמנית. כי להגיד שאני רוצה אותו, וזה רע, זה דבר מיפוחו פה זמנית. זה כבר לא היפוך שכלי, זה היפוך לא שכלי. עכשיו את השקעה. אני אומר שיש הרבה דברים שאין להם היפוך. כל הדברים שהם נכונים מצד עצמם, מצד הגדרתם, אין להם היפוך. טוב, אז זה מצד הגדרה, כמו מה? ואף על פי כן, הם לא יחסים, ואף על פי כן הם לא מוחלטים. מה עם הסון? מה? למשל. מה הסון, מה המשל? עוד דוגמה. אמרת דוגמה, תן דוגמה. קודם כל נגיד, אם... קודם דבר שמצד ההגדרה שלו, לדוגמה, בן אדם מאושר או לא סובל. נגיד, אם תהיה מאושר ב-100%, לא תסבול יותר. אין איזה היפוך. כי אם אתה מאושר ב-100%, אתה לא סובל יותר. כי ההגדרה שלו עכשיו זה ההיפוך שלו, זה סבל. נגיד שאני מתחייב 100% הצלחה, אין לזה היפוך. אין אני, שאני מתחייב 100% הצלחה, למה אני בטוח בזה ב-100%? שאני מתחייב 100% הצלחה, אני בטוח בזה ב-100%. למה? כי ההתחייבות היא מצד תהליך שכלי, שאין לו היפוך. זאת אומרת, לדוגמה, אם נגיד עכשיו, נגיד אני אקח מים וישפוך, האם בטוח שהמים ישפכו? נגיד 99.9%, ואז זה בז כבר הגענו ל-50, כי איך לדעים בדיוק עכשיו יהיה את ה-100 או את ה-99, לא, ל-50 נגיד, אבל אני בטוח ב-100% שמי שיעשה ב-100% את מה שאני אומר, יגיע ל-100% עושר. כי זאת ההגדרה שלו, אין פה אפשרות לטעות. בהגדרה של ללכת עד הסוף עם ההצעה, זה בדיוק כמו להגיד, תקשיב, אם תגיע, אז תגיע. זה כאילו זה להגיד את אותו דבר בעצם, אין אפשרות לטעות. אני לא יכול לטעות במה שאני אומר, כי אני אומר משהו שהוא נכון מצד עצמו. אם תהיה אמיתי עד הסוף, תהפוך להיות אלוהים. זה כמו, אני אגיד לך, אם תהיה אלוהים עד הסוף, זה יביא לך להיות אמיתי עד הסוף. להיות אמיתי עד הסוף ולהיות אלוהים זה בעצם אותו דבר, זה רק מילה נרדפת. למרות שצריך להגיד גם אם תהיה שקרן עד הסוף. זה אותו דבר, אותו דבר. תראה, אז לדוגמה, אני, שאני אומר למישהו, אני מתחייב לך 100%, אם אתה נצמד לאמת המוחלטת עד הסוף, אתה הופך להיות אלוהים. ולכן, לא רק שאני מתחייב על 100%, זה גם עובד בדיוק לפי הרף. אם אתה אמיתי 90%, אתה אלוהים 90%. אם אתה אמיתי 98%, אם אתה אלוהים 30%, אם אתה אמיתי 30%, אתה אלוהים 30%. עכשיו, זה לא, אי אפשר לטעות, לא יכול להיות שאני אמיתי 40% ואני אלוהים 37%, אין אפשרות. אם אתה נצמד למה שאני אומר לך, X אחוזים, אתה גם מצליח X אחוזים. אין אפשרות להפוך את זה. אין לזה היפוך. עכשיו, נגיד מים שאני שופך, יכול להיות שלא ישפך, כי זה שני אלמנטים שונים. אבל זה באותו רגע. עכשיו, אם לדוגמה נפריד את ההגדרה של טוב מההגדרה של רצון. נאמר שטוב זה תחושה ורצון זה חוויה אחרת. אז יכול להיות שאני רוצה משהו ואחר כך אני מרגיש טוב או רע בלי קשר למה שרציתי קודם. אבל אם אנחנו אומרים שטוב פירושו רוצה, אז לא יכול להיות שטוב זה לא רוצה. עכשיו, ואף על פי כן... כן, אז אתה פרקת ההגדרה כבר. לא, כי זאת ההגדרה שלו. זה הדבר עצמו. זה מהות הדבר, זה לא... ואף על פי כן, לכל דבר יש היפוך חוץ מלאמת המוחלטת. כי אם אתה תבדוק בצורה לא שכלית, בצורה חוץ שכלית, אז בצורה חוץ לשכל, אתה יכול להגיע למצב שאתה רוצה משהו, וזה שאתה רוצה אותו זה רע בכלל. כי באין שכל יש לך את כל הצורות כבר. שם זה הכלום, ושם נכנס הכל. מבינים את הנקודה? אין שם המנגנון הסיבתי, אבל. לא שאין שם המנגנון הסיבתי. אין שם המנגנון של חוקיות, אין שם החוקיות של לוגיקה. מה שאני מנסה לומר בעצם, המסר שאני מנסה להעביר, זה שבן אדם מחפש היפוכים, זה טוב שהוא מחפש היפוכים, אבל לא כל דבר ההיפוך שלו הוא בשכל. יש רעיונות שההיפוך שלהם הוא בלי שכל. זאת אומרת, דוגמה, אם אני פה, אז אני לא שם. עכשיו, לא יכול להיות אם אני פה, אז אני כן שם. לא יכול להיות, כי ההגדרה של פה זה הפוך משם. אז
נגיד, אם אני פה, זה אומר שאני לא שם. אם יש פה שולחן, זה אומר שאין פה פיל. אם יש פה עכשיו שולחן, זה אומר שאיפה שהשולחן נמצא אין פיל. אין איזה היפוך, לא יכול להיות. אם אין פה שולחן, זה אומר שיש פה פיל. לא, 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 אין, אין היפוך. כי ההגדרה של יש פה שולחן, ההגדרה עצמה פירושה אין פה משהו שהוא לא שולחן. המהות של השולחן זה לא, הוא מבטל את מה, את ההיפוך שלו. זאת אומרת, עכשיו, כשמנסים לבטל משהו, אז יש דברים שאתה הופך אותו בשכל, שאתה בשכל מביא פירוש הפוך. השכל זה מצד הסיבות. לא קשור סיבות, עזוב אותי סיבות, לא קשור סיבות. להפוך דברים בשכל, פירושו להביא דברים שלא סותרים את החוקיות של דבר ויפוכו. בתוך החוקיות של דבר ויפוכו, אתה יכול להביא אין סוף רעיונות שלא נוגדים, שלא מאלצים אותך לומר דבר ויפוכו. אוקיי. דוגמה, לומר שהשולחן יפה, ההיפוך שלו זה השולחן לא יפה, והשולחן לא יפה זה לא דבר ויפוכו. לומר שמשהו הוא טוב, אתה יכול לומר שהוא רע, וזה לא דבר מפוכו. אבל יש לנו לימיט, כי בשכל עצמו יש לנו לימיט. בשכל עצמו אנחנו לא יכולים להגיד על משהו שהוא דבר מפוכו. כאילו כשמנסים להפוך משהו, צריך לבדוק האם אני מנסה להפוך בחשיבה, האם אני מנסה להפוך דבר שאני יודע אותו באופן כללי, כאילו, או שאני יודע אותו מצד הגדרתו. ואם רוצים להפוך דבר שהוא נכון מצד הגדרתו, הדרך היחידה להפוך אותו זה רק על ידי שמטילים ספק בלוגיקה עצמה. בסדר, אני מבין מה שאתה אומר. בכל זאת אני חושב עדיין שבדרך כלל ההפיכה עצמה היא נעשית בכל קשר, במתודולוגית, כמו שפעם הסברת, על ידי השאלה למה, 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 אבל פאק קופץ העיקור. אבל אני אנסה לומר... מצד הסיבה ומצד הזמן והזמן... אבל השאלה, איך היא מצפה להגיע להיפוך? כי היא נגיד שאלה, טוב, כשאני רוצה את זה טוב, כשאני לא רוצה את זה... רגע, מה ההיפוך? עכשיו, איך היא ציפתה? עכשיו, איזה היפוך היא ציפתה לקבל? היא ציפתה לקבל היפוך שהוא לא שכלי. השאלה האם היא מבינה שההיפוך הוא לא שכלי. זה כבר לא היפוך שכלי, יש שלב שבו ההיפוכים הם לא שכליים. כי כל ההיפוכים שהיו שמעת אותו רגע הם היפוכים שכליים. אבל אם זה לא שכלי, אז זה לא יהיה, בכלך זה לא... זה לא שכלי. אני רגע רק בא לחדד, כי הבן אדם שאל שאלה שיבין מאיפה התשובה צריכה לנבוע. דוגמה, נגיד מה היה שם, נגיד, מה טוב בל שמפטרים אותך? מה רע בזה שמפטרים אותך? עכשיו אתה יכול להביא דברים לפה, להביא דברים לשם, והכל עדיין הגיוני. אבל היא שאלה שאלה שבשכל אין היפוך לזה, אין היפוך. אם את רוצה להשתחרר מהמוגבלות של החשיבה שאומרת שאם אני רוצה את זה טוב, אם אני לא רוצה את זה רע, כדי להשתחרר מהמוגבלות הזאת, אתה חייב לצאת מהשכל. אתה לא יכול, כאילו, אל תצפה בשכל, אל תצפה באמצעות השכל לפגוש את, להפוך כל דבר. כי לא כל דבר אתה יכול להפוך בשכל. מבינים את הנושא? כן. מה ברור? שיש יש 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 מצבים בהיפוכים שאנחנו לא יכולים להגיע לסוג של להפוך את הדברים. זה כמו שהוא. לא יכולים בשכל. בשכל להפוך את הדברים. אין היפוך. רק אם אנחנו עושים בשכל. בדיוק. אבל אנחנו צריכים להכיר בזה שיש דברים שאי אפשר להפוך. לא הכל ניתן בשכל. בשכל להפוך. לדוגמה, בוא ניתן דוגמה, נגיד. אם, נגיד, האם הוא חייב לך כסף? או שחייב או שהוא לא חייב. נגיד לדוגמה, אתה קם בבוקר, אתה אומר, אתה יודע, נראה לי הוא חייב לי כסף. מה ההיפוך? אולי הוא לא חייב לי כסף. עכשיו, חייב לי כסף, לא חייב לי כסף, שני הגיונים. יכול להיות שהוא חייב, יכול להיות שהוא לא חייב. זה לא הגיוני, לא... תראה, יכול להיות שהוא חייב. אתה יכול לחשוב שהוא חייב לכל, יכול לחשוב שהוא לא חייב לכל. אבל אם הוא חייב לך כסף, לא יכול להיות שהוא גם חייב לך וגם לא חייב לך. כי זה עובדתי. כי אם הוא חייב לך, אז המושג חייב פירושו שהוא לא בזיכוי. אתה לא יכול להיות במינוס הבנק כשאתה בפלוס. או שאתה במינוס הבנק, או שבכרטיס כתוב שהוא מינוס, או שכתוב שהוא פלוס. לא יכול להיות שהוא גם חייב לי כסף וגם אני חייב לו כסף. עכשיו אתה פה עוזר מכן מצד העין שכל. יכול להיות שיש תקן. מצד העין שכל, איך אתה הופך לי? בצד העין שכל, עכשיו, לכאורה, יש פה בעיה רצינית. כי אם באמת...
אם אתה רוצה את זה, זה טוב, אם אתה לא רוצה את זה לרע, נגיד, אם זאת האמת, נגיד, אם זאת האמת, אז אנחנו מגיעים לבעיה אחרת, כי המציאות מעידה הפוך. כי המציאות היא כאילו פועלת מהמקום של השווה, ומתוך המקום של השווה היא משנה. בוא נגיד, אם אתה בודק מה זה רוצה, מה זה לא רוצה, אז אלוהים, מהפרספקטיבה שלו, המציאות מהפרספקטיבה שלה, היא גם רוצה את הכל תמיד, והיא גם משנה אותו, והיא מבטאת שהיא לא רוצה אותו. אז היא רוצה אותו או לא רוצה אותו? לא יודע. אין שם שכל. אין שם החלטי בכלל. המציאות מעידה על התנהגות לא רציונלית. המציאות לא פועלת בצורה רציונלית, לא פועלת בצורה שכלית. זאת אומרת, אם אתה נצמד לאקסיומות השכליות, אתה לא יכול להסתדר עם המציאות ב-100%. אתה יכול להסתדר עם המציאות 99%, אבל לא 100%. אם אתה רוצה 100%, למה? כי משהו במנגנון של המציאות, בעומק שלו הראשון, זה לא מנגנון שהוא הגיוני, זה לא מנגנון רציונלי. לא מנגנון שפועל לפי החוקי הלוגיקה. ואם אתה רוצה להגיע, למה? כי אתה אומר, נגיד, אם אני רוצה את זה, כי אם אתה בודק פנימה, אתה אומר, אני לא רוצה כלום, למה אני משנה? לדוגמה, זה כבר לא הגיוני. אם זה אחד יראה שניים, תשובה, בין שכל. בין שכל הכל יכול להיות. יכול להיות שאתה גם רוצה את זה וגם לא רוצה את זה, וזה שאתה רוצה את זה, זה לא רוצה את זה, וזה שזה לא רוצה את זה טוב, הכל יכול להיות שם כבר. שם יש הכל. זה התשובה, כן, פשוט כי ככה זה. לא, אין שאלה, מה זה כי ככה זה? לא, ככה זה זה כאילו... לא, אבל אני אומר, המציאות, מי שנצמד לשכל, רק לשכל, הוא בסוף יגיע לנקודה שבה הוא ירגיש שאין לו פתרון. הוא יבין רע לי ואין לי מה לעשות עם זה. ומי שרוצה להגיע ל-100% שהוא אחד עם המציאות, הוא צריך לשחרר גם את ההיגיון הבסיסי ביותר. ההיגיון הבסיסי ביותר אומר, או שזה טוב או שזה רע, או שיש לי חשק או שאין לי חשק. אם אני רוצה את זה, זה טוב לי, אם אני לא רוצה את זה רע לי. כי יש איזה היגיון בסיסי כזה. אם אתה רוצה להגיע לתחושה שאתה 100% עם המציאות, ב-100%, אתה צריך לשחרר את הדבר שאתה הכי בטוח בו. דוגמה, אם אני פה, זה אומר שאני לא שם. זה כאילו, זה בטוח, כאילו אין אפשרות, כאילו אם אני פה, אז אני לא שם. כאילו, כי פה, זה שם, זה שני עיבורים. צריך להשתחרר מזה. ולהגיד אתה פה ושם. יכול להיות שאני גם פה וגם שם. שאתה אומר אני, אני מבין. יכול להיות שאני רק פה ורק שם. עכשיו הדגש זה על פה ושם, לא על אני. אני מסכים איתך, הפוקוס הוא על המילה פה ושם, לא על המילה אני. אוקיי. אתה נותן המחשה עכשיו. נכון, אתה אומר, אבל איך יכול להיות? אם אני פה, אז מי זה אני ששם? אותו אני שם. דוגמה. מה, נגיד, עכשיו אתה פה? אוקיי. אולי אתה עכשיו שם המנקש הסבים. כנס, כנס, אנחנו מתחילים את הלבנה שלנו. בוא, בוא. לא, מה כנס? אני פה, אני פה. לא, אתה לא פה, אתה שם. בוא, תפסיק עם הסבים, בוא כנס פנימה. עכשיו, אחרי שאתה אומר, עכשיו, לא עם הסבים, תקשיב, אתה תקרא לו שתקרא לנו בחוץ שהפסיק לנקש את הסבים, ועכשיו אתה תקרא לו שהפסיק לשטוף אותה בלטות, אתה פעמיים אתה עכשיו, אתה גם שוטף אותה בלטות, אתה גם מרחף את הסבים, אתה גם מרחף בחלל, ואתה גם מפריע לנו פה, זוז, זוז במצלמה, זוז, אל תעמוד באמצע, אל תנתק את החשמל, מה אתה נתק את החשמל? אז הוא אין ספור צור. אתה הכל, אתה הכל, עכשיו, רגע, זה לא הגיוני, לא הגיוני, רגע, כי אני חובש אני פה, אני לא חובש אני שם. אתה מבין? אז זה הכוונה, אני פה ואני שם. עכשיו, מה שאני מנסה לומר, מי שרוצה להגיע למצב שהוא באמת מרגיש פרפקט על 100%, צריך לשחרר הכל. דוגמה, זה אני, זה לא אני. אולי שניהם לא אני, אולי שניהם אני. אולי אני קיים ולא קיים, אולי אני לא קיים בכלל, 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 ואני גם קיים בו זמנית. אז זה שמנקש את העצבים, הוא גם נמצא. אז אמרתי לך, תמיד נמצא. כל הזמן נמצא. כל הזמן, וגם כל הזמן לא נמצא. מה שנראה לי, אני הבנתי בגוננות של האחרונה, שכאילו... אבל תשים לב שאנחנו, אתה מדבר על נושא היפוכים, או ברחת החוצה? ברחתי. אוקיי, אז הנושא הזה של היפוכים, הבנו אותו? מה שאני אומר, שכשמנסים להפוך משהו, צריך לבדוק האם הוא שכלי או לא שכלי. אם הוא שכלי, אז אתה לא יכול... אם הוא שכלי במידה מסוימת, אז אתה יכול עוד להפוך אותו. יש דברים שהם מצד הגדרה, גם ככה אתה לא יכול להפוך. אתה רוצה להפוך, אתה צריך לצאת מהשכל. זה עדיין. הבנו?